שלום לכולם, אני אייל, מנכ״ל סודה סטרים. כמו שאמרת, הצטרפתי לסודה סטרים לפני 10 שנים כיועץ משפטי, לפני ההנפקה של סודה סטרים בנאסדק. התגלגלתי לאט לאט לתפקידים אחרים, מה שרציתי גם בסוף לעבור הצד העסקי, והגעתי לכיסא המנכ״ל. כל הסיפור הזה זה אולי למצגת אחרת. ויש לי גם 3 תארים, 3 מאוניברסיטת תל אביב, 2 גם מהפקולטה לניהול. יש לי תואר במשפטים, יש לי תואר בחשבונאות, וגם תואר באקזקטיב MBA מהפקולטה. בשלושת התארים האלה לא לימדו אותי, לא היה לי אף קורס באיך מנהלים משבר גלובלי בחברה גלובלית. טוב, אבל לפני שנדבר קצת על המשבר, נדבר קצת על סודה סטרים בכל זאת. אני יודע שהרבה מכירים את סודה סטרים, אבל כמה מילים. הסודה סטרים כבר, החזון של סודה סטרים כבר 10 שנים ויותר מכך, זה to change the way the world drinks, וכשאנחנו אומרים את זה, אנחנו מתכוונים לזה שסודה סטרים, אנחנו חוסכים לעולם פלסטיק חד פעמי. זה החזון שלנו, למעשה סודה סטרים היא החברה היחידה שהמוצר, חברת המשקאות היחידה שהמוצר, חלק אינהרנטי ממנו, זה באמת הוא עוזר לסביבה. אז 7 מיליארד בקבוקים זה אולי נשמע המון, אבל אני רק ככה אספר לכם לסבר את האוזן, שכל יום מושלחים לפח 1.5 מיליארד בקבוקי פלסטיק חד פעמי, זאת אומרת 400 מיליארד בשנה פחות או יותר, אז 7 מיליארד זה יפה, אבל יש לנו דרך ארוכה לעשות, ואני אפילו אוסיף לכם שבזמן שדיברתי, בטח עברה איזה דקה, אז גם נשפחו לים 16 טון פלסטיק חד פעמי. אז זה החזון שלנו, ויש לנו הרבה דרך לעשות, להגשים אותו. המשימה, משימת העל שלנו זה to revolutionize the global beverage industry by providing consumers with the better for you and better for the planet choice. וכבר היום, סודה סטרים היא חברת המים המוגזים, המובילה בעולם, הכי גדולה בעולם במונחי ליטראז'. אנחנו מייצרים, במערכות שלנו מייצרים מדי שנה, 3.5 מיליארד ליטר של מים מוגזים. וסודה סטרים היום היא באמת חברה גלובלית. היום יש לנו מעל 4,600 עובדים ב-19 מדינות, 5 יבשות, 20 שפות, באמת חברה מכל העולם, תכף אנחנו נראה קצת את הפריסה הגלובלית שלנו. ולמי שלא מכיר בכל זאת את המודל העסקי של סודה סטרים, אז אנחנו חברה שיש לה מודל עסקי של Razor, Razor Blade. אנחנו מוכרים את מכשירי ההגזה, ואחר כך אנחנו כמובן מוכרים את ה-consumables, את מכלי הגז, את הבקבוקים ואת הסירופים. היום אנחנו כבר מוכרים בשנה, בלי להיכנס למספרים מדויקים, אנחנו כבר לא חברה ציבורית כמובן, אבל אנחנו מוכרים מעל 150 מיליון יחידות מוצר בשנה, אופרציה בהחלט לא קטנה, והנה זו האופרציה היום הגלובלית של סודה סטרים, פרוסה באמת אוסטרליה, דרך יפן וסין וישראל, תכף נדבר על הפעילות בישראל, אירופה וצפון אמריקה כמובן. הפעילות שלנו בישראל, אז אני חושב שהרבה מאוד מכירים ככה בדרך לבאר שבע או בדרך לאילת, את המפעל שלנו, זה נקרא אזור תעסוקה עידן הנגב, שהוא שייך למועצת להבים ובני שמעון ורהט, זה באמת פארק תעסוקה מאוד מיוחד, בישראל, ושם יש לנו בעצם קמפוס מאוד מאוד גדול של כמה וכמה מפעלים, אנחנו מעסיקים שם ספציפית כמעט 2,500 עובדים, אבל זה לא רק שם, יש לנו גם מפעל באשקלון, אני המטה יושב בכפר סבא, ויש לנו גם פעילות בכסייפה, וגם יש פה בר שבע וכתוב בתי כלא, תכף קצת נדבר על זה. זהו, ככה נראה המפעל שלנו לפני 6 שנים, פחות או יותר, וככה הוא נראה היום, זה באמת קמפוס של מפעלים, מפעל פלסטיק הכי גדול היום בארץ, מפעל הרכבות בין הגדולים בארץ, מפעל מתכת של בלוני הגז שאנחנו מייצרים, גם הכי גדול בארץ, לדעתי גם הכי גדול בעולם אני מניח, מרכז לוגיסטי מאוד גדול, והיום אנחנו גם באמצע של מהלך של הכפלה של המפעל, אתם רואים שם בצד שמאל, מפעל מתכת שני כתוב ומפעל פלסטיק שני, שזה באמת חלק ממהלך והשקעה של מאות מיליוני דולרים שאנחנו מבצעים,
במסגרת ההסכם שפפסי קנו אותנו לפני שנתיים, והתחייבו להשאיר את הפעילות בישראל באותו היקף, לפחות ל-15 שנה, ככה נאמר, אז לא רק שהם התחייבו לזה והסכימו לזה, אנחנו, ואנחנו פה גם יש לנו הרבה ציונות מאחורי הדבר הזה, אנחנו דחפנו, וההרחבה של, כל ההרחבה למעשה של סודה סטרים מבוצעת בישראל, וכל כל התמיכה בגידול שלנו לכיוון אנחנו כבר עברנו את המיליארד, לכיוון ה-2 וצפונה, 2 מיליארד דולר מחירות, לכיוון 2 וצפונה, רוב התיצור יבוצע פה מהקמפוס מפעלים הבאמת מאוד מאוד מיוחד הזה. אנחנו בדרך כלל מערכים שם המון אנשים, עכשיו בגלל הקורונה סגרנו את המרכז לבקרים, אבל אחרי הקורונה נשמח לארח את כל מי שירצה שם. טוב, הסודה סטרים נמצאת בכלל, בלי קשר לקורונה, נמצאת במציאות דיסרפטיבית כבר כמה שנים. קודם כל, אנחנו תומכים בשיעור דו-ספרתי גבוה, עוד פעם, בלי להיכנס למספרים מדויקים, אבל מעל 20% בשנה, כבר 6 שנים רצוף, זה כשלעצמו מייצר אתגרים לא פשוטים, זה כמובן גורר גידול מאוד גדול בכוח האדם, גם בישראל, גם בעולם. אני נכנסתי, אומנם אני 10 שנים בחברה, אבל נכנסתי לכיסא המנכ״ל לפני שנה וחצי פחות או יותר, החלפתי את דניאל בירנבאום שהיה פה 12 שנה, אז גם כן היה ככה קצת אירוע משמעותי לחברה, אנחנו יותר ויותר נחשפים לתחרות בכל השווקים שבהם אנחנו פועלים, עד היום די היינו, כל הקטגוריה הגלובלית זה הייתה סודה סטרים, שחינו באוקיינוס הכחול שלנו, ובזכות ההצלחה שלנו אני אגיד, אנחנו רואים יותר ויותר חברות, נכנסות לתחום שלנו, וגם רכשה אותנו חברה גלובלית קטנה, פפסיקו, שזה גם כשלעצמו אירוע שאנחנו צריכים להתרגל לעבוד איתם. ובכל המציאות הזאת, שנת 2020 התחילה עם ינואר ופברואר, וזו הייתה פתיחת השנה הכי טובה בתולדות סודה סטרים. ואנחנו היינו פה מאוד מאוד מבסוטים, ינואר ופברואר, ואז הגיע מרץ, והגיע הדבר הזה, וכמאמר השיר הידוע, Life is what happens to you when you're busy making other plans, ופתאום מצאנו את עצמנו במרץ, נוכח מגפה גלובלית, משבר גלובלי, אנשים בעולם חשבו שקץ האנושות הגיע בחלק מהמקרים, וככה זה תפס אותנו. אז איך מתמודדים עם משבר גלובלי, עם מגפה גלובלית? זה חיפשתי, אמרתי, 3 תארים ואף קורס לא הכין אותי לדבר הזה, וחיפשתי לראות אם יש איזה טקסטבוק בעניין, וגם זה לא מצאתי. ואתם יודעים, אני יכול עכשיו לספר לכם על כל הדברים האלה, הנה שפועלים על המסך, ועשינו את כולם ידית, טיפלנו בספליי צ'יין, וכמובן עשינו שיפט מאוד מאוד מהיר, כמה שיכולנו לערוצים ישירים, בכל העולם, זה מגמה, מגה טרנד גלובלי, כולם עשו את זה, ועצרנו השקות מוצרים, וצמצמנו את הפרוטפוליו שלנו, להתפקס כמה שיותר על ה-80-20, כמובן שעצרנו טיסות, וכמובן שהקפנו גיוסים, וסגרנו מרכז מבקרים, והקפנו את התקציב שיווק, את כל הדברים האלה עשינו, ואפשר להגיד שככה מתמודדים עם מגפה גלובלית. אבל פיטר דרוקר, אבי האסטרטגיה העסקית, ושמענו הרבה פה על אסטרטגיה העסקית היום, בסופו של דבר אמר ש-culture eats strategy for breakfast, וכשאין תוכנית עבודה ואין אסטרטגיה, וזו הייתה הסיטואציה, אני חושב, לא רק לסודה סטרים, לכל חברה, אין תוכנית עבודה להתמודד עם מגפה גלובלית, ואין אסטרטגיה להתמודד עם מגפה גלובלית, זה אירוע שקורה פעם במאה שנה, לפחות עד כה, וכשאין תוכנית עבודה, אז בעצם התרבות הארגונית היא תוכנית העבודה. דרך אגב, כשחושבים על זה, זה נכון לא רק לגבי חברות, זה גם נכון לגבי מדינות, ואם נסתכל קצת מה קורה סביבנו בגלובוס, אז המדינות שאנחנו נייחס להן תרבות קצת אחרת, אולי יותר מושמעת, כמו ניו זילנד וטיוואן ודנמרק, ביחס לארצות הברית ולא יודע, צרפת וישראל, אז אנחנו גם שם רואים את ההבדלים בהתמודדות עם המגפה. אז באמת אני חושב שהתרבות הארגונית, זו תוכנית העבודה וזו הדרך להתמודד עם המגפה, ועל זה אני רוצה לשתף אתכם בעצם, איך התרבות הארגונית של סודה סטרים
עזרה לה לצלוח את המשבר הזה. עד כה אני אגיד בהצלחה רבה, אני אגיד. אז סרטון קצר. What would it take to make the world a better place? Do we have what it takes? We at SodaStream dedicate ourselves to rid the world of single-use plastic waste. But even if we were to get rid of all the plastic bottles in the world, we know that alone would not be enough. As we grow, our actions turn vision into reality. And now, we want to share our values with the world. From the products we make, to the packaging they come in, to the people who make them, and the factories they work in. This should all be a testament to our principles. To defeat inequality between people, create opportunity to those who need it, and protect our planet in a clean and sustainable way. We commit to do our best today, and to do even better tomorrow. No matter where we come from, our journey is one. This is only the beginning. You made the mountain very emotional. Thank you for that. טוב, אז כמו כל דבר בסודה-סטרים, גם כשאנחנו עושים משהו רציני, תמיד יש לנו קצת את הקריצה בסוף. זו התרבות הארגונית של סודה-סטרים. אנחנו קוראים לזה Six What Counts Factors, בעברית ששת גורמי ההצלחה של סודה-סטרים. יוזמה ודחיפות, אומץ עסקי, אופטימיות ואנרגיה, יצירתיות, One Soda Stream ומצוינות. בהרבה חברות יש ערכים, אני יודע, ועכשיו תגידו, נו, זה ערכים, ועכשיו הוא מסביר לנו מה כתוב עצם על הקירות. נכון, זה גם על הקירות פה, אבל בסודה סטרים הערכים האלה, זה חלק מהדנ"א של החברה. עובדים, אנחנו משקיעים בהטמעת הערכים האלה כל הזמן, עובדים, העובדים שלנו מכירים אותם, חיים לפיהם. אני אפילו אגיד שמי שלא מתאים את עצמו לערכים האלה, או פועל לפיהם, הרבה פעמים לא נמצא את מקומו בחברה בסופו של דבר. אני גם אגיד שהערכים האלה הם התנהגויות, הם התנהגויות אינדיבידואליות. זה לא, נגיד, ערך של consumer centricity, אוקיי? בהרבה חברות יש ערך של consumer centricity, שבסוף, לי כעובד, אין הרבה מאוד מה לעשות איתו. הערכים שלנו, הגורמי ההצלחה שלנו, הם התנהגויות אינדיבידואליות, ובסוף כל אחד מאיתנו, כל עובד בסודה סטרים, יכול לחשוב מה הוא בתפקיד שלו, יכול לעשות עם אחד הערכים, עם יצירתיות או מצוינות או אומץ עסקי או יוזמה ודחיפות. זה לא רק מה שאני עושה, זה כל עובד מקו היצור ועד אליי, כל אחד יכול לאמץ את הערכים האלה, אפילו בחיים הפרטיים אפשר לנהוג לפי הערכים האלה. אז הערך הראשון שלנו הוא כמובן, כפי שאמרתי, הוא יוזמה ודחיפות, initiative and urgency, ופה אני אספר שכבר בחודש דצמבר 2019, כשבוואן בסין התחילו לדבר על מגפה גלובלית, אנחנו מיד הקמנו טאסק פורס, מהסיבה שחלק מאוד גדול מתחילת שרשרת הערך שלנו, מחומרי הגלם שאנחנו קונים, מגיע מסין. הקמנו טאסק פורס, בעיקר של רכש, של תפעול, להבין איך אנחנו הולכים להתמודד עם כל הדבר הזה, והטאסק פורס הזה פעל, וחיפשנו אלטרנטיבות בצפון אמריקה ובאירופה וכולי, ואז למי שזוכר, הייתה איזושהי רגיעה בסין, היה נדמה שמשתלטים על הסיטואציה, ינואר היה כזה טיפה יותר רגוע, ואז המגפה התחילה לזוז מערבה, קודם לישראל, אחר כך לאירופה ואחר כך ארצות הברית, גם עכשיו אנחנו רואים את הסדר הזה בגל השני, יש איזה חודש לג כזה בין היבשות, ואנחנו, את אותו טאסק פורס שהוא מדצמבר כבר קיים אצלנו, בחודש ינואר ופברואר, הבנו פתאום שההתמודדות שלנו זה לא בעצם בסין עם חומרי הגל או עם חומרי הגלם או שרשרת ההספקה, ההתמודדות שלנו הולכת להיות פה בישראל עם האתר שלנו בלהבים, שזה אתר שמייצר כמעט את כל המוצרים שלנו בעולם, יש לנו אמנם עוד אתרים בעולם, אבל כל המכשירים, כל הבקבוקים, כל הסירופים, הכל מיוצר פה בישראל, ו-99% הולך לייצוא. ואני מזכיר לכם אז, בהתחלה היה את האירוע הזה שבפירת האדום, שבחור אחד נדבק וסגרו שם את כל העסק לשבוע. אז אנחנו הבנו שאנחנו חייבים להחזיק את המפעל הזה עובד כל הזמן,
ואחר כך גם, כשזה התחיל לזוז לאירופה, כשווקי היד שלנו הם באירופה ובצפון אמריקה, פתאום הבנו, נפל לנו הסימון, אני אגיד, שאנחנו צריכים גם לדעת להתמודד עם מה שקורה שם. איך, האם יהיה לנו בכלל איפה למכור? כן, לא, מה, מה, היה כאוס טוטלי באותה תקופה. אבל כבר בשלב ההוא אנחנו אימצנו איזשהו כלל שאנחנו נהיה כל הזמן שני צעדים לפני ההגבלות. ובאמת אנחנו כבר בחודש פברואר, אם אתם זוכרים, הסגר הראשון היה ב-15 למרץ, והתו הסגול גם פחות או יותר אז נכנס, אבל אנחנו היינו כבר במוד של קפסולות, מאוד מאוד מסודר וברור כבר בפברואר, קצין קורונה היה לנו כבר בינואר, סושל דיסטנסינג, גם כבר הנחינו את העובדים שלנו בינואר, וגם בבדיקות טמפרטורה, ועשינו עוד הרבה מאוד דברים. הנה, ככה זה נראה בהתחלה, זה חודש פברואר, עוד הרבה לפני שיצאה הנחיה כזאת, וגם פה מהר מאוד עברנו, אימצנו, עוד פעם, ביוזמה ודחיפות, הלכנו, הבנו את העניין של המצלמות הטרמיות, הבאנו אותם, זה היה סיפור די משעשע, שחודש אחרי שאנחנו נתקנו את המצלמות הטרמיות אצלנו, קיבלתי מייל מפפסי שהם שוקלים להטמיע את הטכנולוגיה הזאת, ורצו להתייעץ איתנו וכולי, ואנחנו אמרנו להם, אנחנו כבר חודש שמה, ופשוט העברנו להם את כל הספקים ואת כל הדברים. דרך אגב, פה אתם בתמונה הזאת, מה שמעניין לראות, זו הכניסה לאתר, למפעל בלהבים, מה שראיתם קודם, כל 2,500 עובדים עוברים פה מדי יום, ואתם רואים שמה שמקבל את פניהם, חוץ מהמצלמות, זה הערכים שלנו, אמנם זה על הקיר, אבל אלה הערכים שלנו. וגם כתוב שם מצד ימין, it's all about the people, ואצלנו זה באמת, it's all about the people. וגם אמרתי, מינינו קצין קורונה, ועשינו סיירת קורונה, ופה אפשר לראות שממש חילקנו לקפסולות, ובאמת נקטנו המון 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 פעולות. היום הפעולות האלה אולי נראות קצת טריוויאליות, אנחנו עשינו את זה בפברואר, לפני שמישהו בכלל הבין, אני אגיד אפילו, מה קורה פה עם הדבר הזה. פה זה סיפור מעניין שעוד פעם מתחבר לערכים שלנו ולדברים הנוספים שאנחנו עושים. מה שרואים, החבר'ה שרואים בצד שמאל, אלה עובדים פלסטינאים שלנו, יש לנו 120 עובדים פלסטינאים, עוד מהימים שהמפעל שלנו היה במישור אדומים, זה אזור התעשייה של מעלה אדומים, שם העסקנו מאות פלסטינאים, עברנו ללהבים, ו-120 עובדים פלסטינאים עברו איתנו, החבר'ה שם עובדים איתנו כבר 10 שנים בעמדות ניהול, ועוד פעם, במרץ לא היה ברור, אפשר להיכנס ארצה, אי אפשר להיכנס ארצה מהגדר, אנחנו פשוט הבאנו את כולם, לקחנו את כל הערכה הקיבוצית בקיבוץ קרמים, קצת חזון אחרית הימים, ש-120 פלסטינאים ממלאים את הערכה הקיבוצית של קיבוץ קרמים, גם קנינו להם ציודים, ובמשך 50-60 יום הם שהו פה רצוף, כדי להבטיח את הרציפות התפעולית של האתר שלנו. וכמו שהיינו כל הזמן לפני במגבלות, אנחנו עכשיו, אחרי בהקלות, ובסוף הסגר הראשון, כשביבי עשה את המסיבת עיתונאים המפורסמת, ואמר, לכו לבלות, לכו לשתות בירה, בוקר אחרי זה אנחנו התכנסנו פה הנהלת החברה, ואמרנו, עכשיו מתחילה המגפה האמיתית. עכשיו מתחילה בלגן, מה שבאמת קרה בסוף, והנה, זו התכתבות וואטסאפ ממש, ביני לבין ה-COO, שהוא אומר לי, עד עכשיו היינו תמיד כמה צעדים לפני, מעכשיו אנחנו נהיה אחרי. וגם היום זה מה שאנחנו עושים, ויש פה גם את מכשיר הסופיה הזה, שאנחנו קנינו כמה כאלה, כדי שאנחנו נוכל לבד לבדוק את העובדים שלנו, ואנחנו עושים כל מיני שיתופי פעולה, גם עם פיקוד העורף וגם עם מגן דוד אדום, באמת כדי להבטיח רציפות יצורית במפעל שלנו בלהבים, זה אולי האתגר העיקרי שלנו, אני יכול להגיד לכם, אנחנו כבר 9 חודשים, 10 חודשים אפילו בתוך המגפה, לא נפגע לנו היצור, ואנחנו מדברים על מפעל של עובדים בו 2,500 עובדים, חלק מהמקומות שם עם צפיפות די גדולה, אמנם לפי התו הסגול שמרנו על 2 מטרים, אבל עדיין יש שם צפיפות די גדולה, לא נפגע יצור. הגורם ההצלחה השני שלנו הוא אומץ עסקי, ובהקשר הזה אנחנו נגיד, put your money where your culture is, ופה גם במרץ, ברוב החברות, חודש מרץ זה החודש שמדברים בו על תשלומי בונוס, על שנה קודמת ועל סייקל של שכר,
ובאמת היה לנו הרבה מאוד דיונים בהנהלה פה, מה לעשות, כן לעלות שכר, כן לתת בונוסים, ונשמעו קולות לפה ולפה, ובסופו של דבר החלטנו, ובאותה תקופה אפשר לבוא, היום בדיעבד אפשר לבוא ולהגיד, טוב, נו, אתם חברה מצליחה, ויש לכם כסף, ויש לכם את הגיבוי של פפסי, זה לא היה המצב אז, זה חודש מרץ, רק פרצה המגפה, באמת היה תאו ובואו, ובסופו של דבר החלטנו גם לשלם בונוסים, וגם לעשות העלאות שכר, ואפילו סנדלו אותי פה, ופרסמנו את הדבר הזה, אז קצת סנדלו אותי שבהתחייבות שלנו כלפי העובדים, לא לפטר עובדים, לא להוציא לחלט, הקמנו קרן סיוע לעובדים, paid leaves, מה שאנחנו עשינו, אם אתם זוכרים בזמנו, היה את העובדים מעל גיל 65 ומעל גיל 67, שאם הם ייצאו לחלט, הם לא זכאים לדמי אבטלה. אנחנו באופן יזום הוצאנו את העובדים האלה, כדי לשמור על בריאותם, ולא לחלט, לחופשה בתשלום, שילמנו להם את כל השכר שלהם, במשך 60 יום כמעט. עוד דבר שעשינו, זה שילמנו לעובדים מחלה מהיום הראשון. בארץ, היום הראשון שעובד לא מגיע לעבודה, הוא לא זכאי לתשלום, וזה בעצם גורם לאינסנטיב לעובדים להגיע לעבודה חולים כשחושבים על זה. אנחנו רצינו לוודא שאף אחד לא יגיע חולה, כל הזמן דיברנו עם העובדים, כל הזמן תקשרנו להם, אתם מרגישים לא טוב, יש ספק, אין ספק, תהיו בבית. אז אמרנו לכולם, מהיום הראשון נשלם, באמת, הבעת אמון שלנו בעובדים, שאפשר לסמוך עליהם. וגם המשכנו לגייס. ומה שקרה אחר כך, כל הדברים האלה, זה גליתי, המנהלת ה-HR הגלובלית שלנו, קיבלנו באמת שטף של מכתבי תודה מכל העולם, הנה, בימים קשים אלה, לקבל בונוס בכלל לא מובן מאליו, וזה באמת הייתה תקופה מדהימה, אתם רואים בערבית ובאנגלית, ומארצות הברית ומאירופה, ומכל העולם, וגם העובדים הפלסטינאים שדאגנו להם, באמת נוצר פה איזה, העובדים החזירו לנו, אני אגיד, החזירו לנו אהבה, זו הייתה באמת תקופה מאוד מרגשת ומדהימה. גורם ההצלחה השלישי שלנו זה אופטימיות ואנרגיה, ופה בהקשר הזה, it's all about communication. אנחנו מההתחלה הבנו שאנחנו חייבים לתקשר כל הזמן לעובדים, לייצר להם ודאות וביטחון ושקיפות, והם שהם יבינו מה קורה, ואני עוד פעם אגיד, ונאמר בהתחלה שהמדינה אולי מקבלת ציון לא כל כך טוב בניהול המשבר הזה, אני לא מחלק לעצמנו ציונים, אבל אנחנו מההתחלה תקשרנו, המייל הזה שאתם רואים פה יצא ב-23 לפברואר. אוקיי? חודש לפני שהתחיל הסגר בארץ, וכבר פה אנחנו מדברים עם העובדים, מה זה קורונה, מה צריך לעשות, תראו שם למטה כתוב, אנחנו בסעיף 2, אנחנו ממליצים להימנע מקרבה גופנית ומחיבוקים, נשיקות ולחיצות ידיים. אז קודם כל אתם יכולים להבין שאם צריך להגיד להימנע מחיבוקים ונשיקות ולחיצות ידיים, איזה חברה אנחנו, שכן עושים את זה פה, אבל הבנו די מהר והדרכנו את העובדים בהתאם, וזה עוד פעם, זה בפברואר. זה 16 למרץ, יום אחרי שהתחיל הסגר, אנחנו כבר בוובינר, התמודדות הארגון עם משבר וירוס הקורונה, וובינר עשינו לעובדי ישראל, אחרי זה עשינו וובינר גלובלי, כל הזמן תקשורנו עם העובדים, הקמנו קו סיוע מיוחד, אנונימי, להתייעצות, לתמיכה רגשית, סמינרים, באמת, בסוף כל החברות עשו את זה, אני יודע בסוף מה קרה, אנחנו את הדברים האלה עשינו כבר בפברואר ובמרץ, זה ספציפית לדעתי חודש אפריל, הרמת כוסית לפסח עם עידן רייכל, ופתאום ראינו גם שכל התקשור הזה וכל הזום הזה מאפשר לכולם להיות ביחד. אם פעם העובדים ראו אותי בחול בכלל פעם בשנה, ופה בארץ פעם בחודש, אז עכשיו אנחנו מדברים עם כולם הרבה יותר, וזה פתאום הפך את הארגון לארגון אחד. ואתם רואים גם בקווי הייצור, עצרנו, כשעשינו נגיד זה ספציפית הרמת הכוסית לפסח, עצרנו את העובדים, סידרנו אותם, social distancing, אתם רואים, השבטנו את המפעל, שישבו יחד איתנו ויחגגו יחד איתנו, 3.42 זה כל 3.4 שניות יוצא מכשיר הגזה מלהבים, אז להשבית את המפעל לשעה זה עולה לנו הרבה כסף, ועדיין השבטנו והעובדים ישתפו יחד איתנו בחגיגה. וגם קיימנו אירוע רמדאן, יש לנו כמעט 600 עובדים מוסלמים, אנחנו כל שנה עושים אירוע רמדאן מאוד מאוד גדול, גם בתוך הקורונה לא ויתרנו על האירוע הזה, ועשינו אירוע מאוד גדול, מאוד מושקע, ועוד פעם מה שהיה פה מעניין, שאנשים על הקירות שם ברקע, זה חבר'ה מחול, פעם ראשונה החבר'ה מחול יכלו להשתתף באירוע רמדאן של מוסלמים בישראל.
הגורם הצלחה הבא שלנו הוא יצירתיות. ופה אני חושב שאולי חלקכם שמעו על זה, בערך ב-18 למרץ, שלושה ימים אחרי התחילת הסגר, אני מקבל איזשהו וואטסאפ ממישהי בשירות לקוחות בשוק ישראל, שכותבת לי, פנה אליי דוקטור נחשון מהדסה בירושלים, הוא חושב שהטכנולוגיה שלכם יכולה לפתח, אפשר לפתח עם הטכנולוגיה שלכם מכשיר הנשמה. אני חושב שברוב החברות, שיצירתיות זה לא באמת ערך אצלם, אז טוב, מה עכשיו, יש לי קורונה על הראש, מה אני צריך להתעסק עם הדברים האלה? אצלנו באמת יצירתיות זה ערך אמיתי, ואנחנו לא משאירים שום דבר בלי לבדוק אותו. הבחור פה משמאל זה אבי כהן, הוא מנהל ה-R&D הגלובלי שלנו, מיד שלחתי את הוואטסאפ לאבי, ואמרתי לו, אבי, תרים טלפון לבחור, תבדוק אם הוא עובד עלינו, שיש פה משהו רציני. התמונה זה באותו ערב במרפסת של אצל אבי בירושלים, זה הדוקטור, הדוקטור נחשון, שמצד ימין הוא גם יושב בהדסה עם המכשיר, פיתחנו בתוך שלושה חודשים מכשיר הנשמה, עובד בשיתוף עם משרד הבריאות, המכשיר הזה עבר ניסוי קליני בהצלחה בתוך אותם שלושה חודשים, נרשמו פטנטים על המכשיר הזה, אולי צריך להתחבר עם מי שהציג קודם קצת עם יונתן לעשות איזה שיתוף פעולה פה, אבל כן, יש מכשיר הנשמה עובד עם פטנטים של סודה סטרים, הנה ככה הוא אמור לראות בסופו של דבר, אבל זו יצירתיות, באמת, והיצירתיות כערך, כשזה באמת מוטמע בארגון, אז עושים את זה, ולא, טוב, עכשיו זה כאב ראש. וקצת דיברתי על זה, אבל One Soda Stream, שזה כולנו ביחד, מהיום הראשון, תקשרנו ודיברנו כל הארגון ביחד כל הזמן, גם היום, גם עכשיו, אנחנו מתכננים את אירוע סוף השנה, כל הארגון ביחד, כל הזמן, כולם ביחד, ופה דווקא אני רואה את הזום ואת כל הסיטואציה הזאת, בתור הזדמנות גדולה. כי עד היום מעולם לא דיברנו כל הארגון ביחד. או שהייתי באוסטרליה, או שהייתי בארצות הברית. עכשיו אנחנו 2 PM, דרך אגב, ישראל זה בדיוק אמצע העולם, אנחנו יודעים שאנחנו, 2 PM זו בדיוק השעה שארצות הברית קמים, ואוסטרליה לפני שהם הולכים לישון, וזה נוח לכולם, ואנחנו עושים די הרבה וובינרים, או אפילו לא וובינרים, אלא ממש מדברים ביחד כולנו, אז One Soda Stream נהיה באמת... עוד יותר הוא עצם בעקבות הדבר הזה, תמונות מצרפת וקנדה ולהבים, ובאמת נהיה לנו הזדמנות גדולה לאחד את הארגון. וכל הדברים האלה שעשינו, וזה הערך השישי שלנו, זה מצוינות, execution excellence, אז כשעושים את הדברים ועושים אותם כמו שצריך עד הסוף, ומייצרים אצל העובדים אמון ואמפתיה וביטחון ושקיפות ותקשורת, כל הדברים שהפרויקטור בזמנו דיבר עליהם, אולי פחות עבדו ברמת המדינה, אז אלה תוצאות סקר שעשינו ביוני בין העובדים שלנו, אנחנו כל שנה עושים סקר אינגייג'מנט ביוני, פחות או יותר, השנה באנו לעשות את הסקר, חברת הסקרים אמרה לנו, אתם משוגעים לגמרי, אל תעשו את זה כי אתם פשוט הולכים להתרסק. אנחנו אמרנו שאנחנו נעשה את זה, אנחנו דרך אגב בין חברות התעשייה הבודדות שאנחנו מכירים, שאת הסקר עושות לא רק בין יושבי המשרדים, אלא כל העובדים, ללא יוצא מהכלל, משתתפים בסקר, כל עובדי הייצור משתתפים בסקר, גלובלית. ואתם יכולים לראות פה את התוצאות על ה-positive perception לגבי איך שההנהלה ואיך שהחברה טיפלה בקורונה. החברת סקרים זה חברה גלובלית מאוד רצינית, שעושה סקרים למאות ואלפי חברות, אמרה שאנחנו בין החברות, נקרא לזה המצטיינות בעולם שהם ראו, מבחינת בנצ'מרק בצורה שהתנהלנו. אבל זה לא הציון שמשנה פה, כי בסופו של דבר, כשכל הדברים שעשינו, שמייצרים את האינגייג'מנט הזה של העובדים, מה שקרה זה שאנחנו, ששמענו על מפעלים אחרים ועל חברות אחרות, שעובדים לא הגיעו לעבודה ומפעלים לא הצליחו להחזיק משמרת כי עובדים לא הגיעו, אצלנו הגיעו 100%, ממש 100% מהעובדים, כמעט, לא כמעט, נרשמו פחות ימי מחלה, פחות ימי היעדרות, מאשר בתקופה רגילה. אז עד כאן זה 6 גורמי הצלחה, וזו התרבות הארגונית שלנו, אבל בסודה סטרים אי אפשר לדבר על תרבות ארגונית בלי להזכיר עוד שני דברים. אז כולם מכירים את ההיבט הסביבתי של סודה סטרים, אבל יש היבט נוסף, ואנחנו קוראים לו Defeating Inequality, או creating circles of influence, ובעצם זה מדבר על כך שאצלנו כערך בתרבות הארגונית, אנחנו נותנים
מאמינים בלתת הזדמנות שווה לאנשים שונים, ולתת הזדמנות שווה לאנשים שונים, צריך לייצר תנאים שונים לאנשים מצרכים שונים. אז אני אספר לכם פה בקצרה על, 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 על קו הרכבות חדש שפתחנו בעיירה כסייפה. כסייפה היא עיירה בדואית, מוקת אבטלה, 40% אבטלה, 70% אבטלה בקרב נשים בדואיות, שאנחנו, שנמצאת בערך חצי שעה מהמפעל שלנו בלהבים. נשים בדואיות בתרבות שלהן לא יכולות לעבוד אחרת את החשיכה, לא יכולות לחזור הביתה אחרת את החשיכה, לא יכולות לעבוד בסביבה מעורבת נשים וגברים, ולא יכולות לעבוד מחוץ ליישוב. זאת אומרת שלהגיד להם, תבואו לעבוד בלהבים, חצי שעה נסיעה ממקום המגורים שלהם, זה פשוט לא רלוונטי. אז מה שאנחנו עשינו, הלכנו ובאמת מי שהיה בכסייפה, זו כסייפה, זה סוציו-אקונומי אחד, והסיבה שזה אחד זה רק כן יותר נמוך לדעתי. הלכנו לכסייפה, מצאנו סופרמרקט נטוש, הוא בכלל קומה שנייה של איזה בית מגורים, לקחנו, שיפצנו אותו, הפכנו אותו ממש לנווה מדבר, אתם רואים איך הוא נראה בפנים. התחלנו להעסיק נשים, לפני שפרסמנו בכלל שאנחנו מחפשים מישהי, כבר פנו לנו 240 נשים, היינו צריכים רק 43, גייסנו אותן, היום כבר אנחנו מעסיקים כמעט 70 נשים שם, כשהרעיון הוא באמת ללמד אותם ולהסביר להן, ויותר לסביבה שלהן, שאפשר לעבוד ככה, כדי שהם בסופו של דבר יבואו לעבוד איתנו בלהבים, במפעל המרכזי שלנו, ואנחנו נפתח שם מחזור נוסף. ועוד סיפור על התרבות הארגונית שלנו, ופה אני גם אספר לכם שבהרבה ארגונים יש את ה-CSR officer. בסודסטרים אין קצין CSR, אין מישהו שאחראי על ה-CSR. כל עובד בסודסטרים יודע שהוא אחראי על CSR, על Corporate Social Responsibility, וכל היוזמות, דרך אגב, גם היוזמה של כסייפה, גם היוזמה הזאת שעוד שאני אסביר, אספר עליה, הגיעו מעובדים, וכל פעם שאני מדבר עם העובדים שלנו, אני אומר להם, תביאו יוזמות, אנחנו ניקח אותן, ואנחנו נשקיע בהן, ואנחנו נעשה אותן, זה עולה לנו כסף, זה בסדר, אנחנו באמת מאמינים בדבר הזה. הבחור פה שמדבר, הוא אסיר משוחרר, אנחנו, סודסטרים היא היום המעסיקה הכי גדולה בבתי הכלא בישראל, אנחנו מעסיקים 400 אסירים, זה התחיל מכלא אלה בבאר שבע, זה התפתח, היום זה כבר בארבעה בתי כלא, אתם רואים, הבאנו להם קווי הרכבות, האסירים האלה, החבר'ה האלה רוצים לעבוד, הם מרוויחים, זה לפי חוק השכר, אבל הם מרוויחים פחות או יותר 3,000 שקל בחודש זו לא משרה מלאה, אבל משרה מלאה בשבילם, שומעים שם אנשים, אסירים מדברים על כך שזה שינה את חייהם, שפעם ראשונה הם יכולים מתוך הכלא להרוויח כסף ולשלוח למשפחות שלהם החוצה, והדבר הכי חשוב זה שאנחנו עושים מאמצים, את חלקם לפחות, לקלוט כשהם משתחררים, וחלקם גם הבחורצ'יק הזה יתקדם לדרגות ניהול. וגם כל שנה זה פה השלט מחוץ למשרד שלי, שבחודש הגאווה, ביוני האחרון, שגם אנחנו כל שנה עושים, מציינים את חודש הגאווה, בכלל כל מה שקשור לזכויות אדם בסיסיות, אנחנו מאמינים בו, we speak up כחברה, אנחנו מאמינים בערך גם של לדבר ולהביע את עמדתנו, זה מה שעשינו בחודש הגאווה האחרון, ואז באוגוסט גם היה האירוע הזה, האונס הקבוצתי המזעזע באילת, ואנחנו הבנו שאנחנו לא יכולים להישאר אדישים, ולא יכולים לעבור על זה לסדר היום, ועוד פעם, בסודסטרים כמו בסודסטרים, אם אנחנו עושים, אנחנו עושים עד הסוף. אז הרבה חברות, ואני לא מזלזל בזה בכלל, אבל הרבה חברות שינו את העמוד פייסבוק, שינו את העמוד לינקדין, אנחנו, over the weekend, זה היה חמישי, זה התפוצץ לדעתי, שישי, שבת, עבדנו כל הסופש, ועלינו בקמפיין, שהאמת, מבחינתי, זה אחד הקמפיינים הכי מרגשים, ושאני הכי גאה בו שעשינו בשנה האחרונה, 40 שניות ונראה אותו. תחזור אחרי הילד. לא תכפה. לא תכפה. לא תדרוש. לא תדרוש. לא תנצל. לא בכוח. לא בכוח. לא בשקר. לא תפיץ. לא תפיץ. לא תזלזל. לא תתעלם. לא תעמוד מהצד. לא תעמוד מהצד.
לא, זה לא. זה לא. זה לא. לא, זה לא. אז זה קמפיין שעשינו באמת, והיבנו את עמדתנו בצורה מאוד ברורה ונחרצת כנגד הדבר הזה. לא רק שעשינו את הקמפיין, סגרנו את המשרדים, שלחנו את העובדים הביתה לדבר עם הילדים שלהם, וגם עשינו אפילו, והבאנו הרצאות מקצועיות בתחום לדבר לכל המשפחה. אני לא יודע אם יש לי, יש פה סרטון, כל מצגת של סודה סטרים נגמרת בסרטון הזה. הסרטון הזה קוראים לו Island of Peace, והוא מדבר על המפעל שלנו בלהבים. המפעל שלנו בלהבים הוא מקום מאוד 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 מיוחד. אמרתי, יש שם 2,500 עובדים, אבל הוא בעצם מיקרו-קוסמוס על סטרואידים של החברה הישראלית. יש שם פלסטינאים שדיברנו עליהם, ויש שם 500 בדואים, ובעיקר נשים בדואיות, ויש שם מזרח ירושלמים, ויש שם כמובן צברים, ואתיופים, אנחנו המעסיק הכי גדול בארץ גם של אתיופים, של בני העדה האתיופית, ויוצאי חבר העמים לשעבר. באמת מיקרו-קוסמוס הסטרואידים של החברה הישראלית, ובאיזשהו שלב אמרנו, הבנו שנוצר שם פשוט קסם, שלחנו צלם עם מצלמה, לתת לעובדים לדבר, וברשותכם, סרטון מרגש, שאולי הוא התמצית של סודה סטרים. Health department. Hey, my name is Alicia. This is Nabil. He's from Ramallah. He's Palestinian and he's my boss. Hi, my name is Khulud from Rahat, Bedouin Israeli. And I am working in the soda stream. My name is Taha. We're from in Ram. I am Palestinian. Hey, my name is Shachar. I live in Be'er Sheva. I am Israeli and we work together. I'm Mahmoud. I'm Yaakov, from Be'er Sheva. I'm a team, I'm working on Soda Stream. הסרטון הזה בטח מאות פעמים, ועדיין כל פעם שאני רואה אותו, זה עושה לי ככה אור ברווז, ואני באמת מזמין את כולכם לבוא לחוות את הדבר המדהים הזה שיש לנו במפעל בלהבים, אחרי שתיגמר הקורונה. ואני אסיים בזה שאני אגיד לכם שאני לא יודע איך ייראה הטקסטבוק של המשבר הבא, ואיך הוא ייראה המשבר הבא, אם זה יהיה ההתחממות הגלובלית, או עוד איזה מגפה, או מלחמה, או אני לא יודע מה. אבל אני כן יודע שאם תהיה לכם תרבות ארגונית, אמיתית וחזקה ומוטמעת, אז תשרדו אותו בהצלחה. תודה רבה.